אנחנו עוברים, מתקדמים בסדר העניינים. אנחנו רוצים להזמין איזה בחור ככה חזק ובעל יכולת סחיבה לבמה. יש איזה בחור כזה שהגיע לפה? אשר, איפה אשר? אשר אמור, בכבוד. ולאשר אמר, תרים את הספר הפטרות בבקשה. תרים את הספר הפטרות. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה. הספר הזה העלות שלו 10,000 שקלים. זאת אומרת שזה צריך להיות יותר מ10,000. רבותיי, ספר ההפטרות זה אי אפשר להכניס ספר בלי ספר ההפטרות, נכון? אנחנו מתחילים. ספר ההפטרות יקבל להקדשה, לזכות, לעילוי נשמת. ספר, תפתח אותו, מה? תפתח, תגביע, מה אתה לא תקבל כסף בסוף הערב. נו, תפתח, יופי, השתבח שמו. מחיאות כפיים לספר ההפטרות. מי זוכה להקדיש את הספר? ככה תעמוד, יופי. כעת שאני אגיד לך להוריד, רק תיזהר שם הקצה של הבמה שלא תיפול. זה התאום של ספר התורה. בכבוד, מתחילים. לא שמענו. 3,000 שקלים. 3,000 שקלים. 6,000 שקל מחיאות כפיים. תרים, נו. 6,000 שקלים. 6,000 שקלים. איפה התזמורת? איפה הם פה נמצאים באולם? איפה התזמורת? השתבח טוב, השתבח שמו. הלכו לאכול, אז אנחנו נהיה התזמורת. כולם ביחד רבותיי, השתבח שמו. השורר שירה לכבוד התורה. 6,000 שקלים. 6,000 שקלים. איפה? רבותיי, אפשר בתשלומים. נכון, איפה אלי? אני לא אומר על דעתי, אפשר בתשלומים. 6,000 שקלים. 6,000. מה 7? 7,000 שקלים. רבי משה בן משה. זה לא סתם משה, זה מוסא בן מוסא. לזכות האמא הצדיקה הצדקת ולהצלחת האבא שעומד אחרי הקלעים, שמיתן לו בריאות, אריכות ימים, בשורות טובות, ויזכה לראות נחת וקדושה מכל יוצא חלציו. 7,000 שקלים. 7,000 שקלים. 7,000 שקלים. ניתנה לנו על יד רוענו. ככה שמחים בשמחת תורה. איפה אתם? ניתנה לנו על יד רוענו. משה רבנו, משה רבנו. 7,000 שקלים. 7,500 מחיאות כפיים. רבותיי, מה קורה לכם? איפה התזמורת? תביא אותו לפה שתבש. זה לא בסדר. טוב רבותיי, בואו נעשה לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. אתם כנראה לא שתיתם לחיים היום. חבוד הרבנים, לחיים, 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 לחיים. 7,500 שקלים. פעם ראשונה 8,000 שקלים. 8,000 שקלים. בוא נעשה בקיצור. מי שלא אומר 10 לקח. בסדר אלי? 10 לקח. השתבח שמו. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה. אנחנו מכבדים את האבא היקר, השם ישמרו ויחייהו ויזכה לראות אריכות ימים ובריאות ונחת וקדושה מכל יוצא חלציו. זכות רבי יוסף חיים הבן איש חי תגן בעדו, בעד בניו, בנותיו, נכדיו וכל אשר לו, אמן ואמן. השם משמח אותך. וראה בנים לבניך
אתם ישנים? כפיים! הורבה לים לבניך יוספים שולחנך ישלח מלאך לפניך ניצב על יד ימיני לה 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 תללי לי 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 תללי לי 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 תללי לי לי לי. השם משמח את כבודו, השם ייתן לכם בריאות, כל הזמן תחייכו, כל הזמן תחייכו בעזרת השם, כל החיים. תשב, חזק וברוך. השם ישמח אתכם. רגע, קודם כל שירד, שם גם אין מדרגות. עשו לנו פה במה בלי מדרגות, תזהר, תחזיק אותו. רבותיי, כולם ללוות את ספר ההפטרה בעזרת השם. לא לישון תללי. אתה מחייך, תעשה כפיים, מה זאת שאתה מחייך? טוב, מוריי ורבותיי, אלי, תביא עוד כמה תליטות, תפילים. מה יש לנו עוד? טוב, יש לנו עכשיו מחירה אחרונה, אבל זה באמת גולת הכותרת של כל העניין. ברוך השם, הספר נכתב, הכל בסדר. רק חסר דבר אחד. אני לא יודע אם אני אספר לכם את הסיפור הזה או לא, אבל בלי לעשות מחשבות לא נכונות, אני אספר לכם סיפור. מה זה הקדשה של נרתיק של ספר תורה? תשמעו, אלי, בוא, אתה כל הזמן עומד. תעשו כיסא לאלי פה על הבמה, תעשה לי טובה. אתה כל הזמן, תעמוד בשקט. פה לידי, תביא לו כיסא פה. הנה. אלי, חונה עליי, אלי, ליבך לביתך אלי. טוב, רבותיי, עוד מעט יש לנו פה פייטנים, שתבח שמו. הנה, חזרה להקה, מחיאות כפיים ללהקה, שתבח שמו. יופי, אתה רואה אלי? הם פה, מה אתה דואג? תשמעו רבותיי, בלי להבין דברים לא נכון, אבל תשמעו מה זה הקדשה של ספר תורה. לפני 3 חודשים ביקשו ממני לבוא לדבר למגדל העמק, ובדרך החוצה תופס אותי האח של אטיאס, אבי המשפחה. אומר לי, בוא תראה, בוא, אני רוצה לראות לך משהו הרב. יש בכניסה לבית הכנסת, אפשר ללכת לראות את זה. 8 קשתות. אומר לי, בוא תראה, יש מדרגות, 4 עציצים בצד ימין, 4 עציצים בצד שמאל, 8 עציצים. אומר לי, בוא תראה כמה עצים שתלנו בגינה, 8 עצים. מכניס אותי לבית הכנסת, 8 מנורות, 8 עמודים. אומר לי, תגיד לי הרב, זה יכול להיות? המשפחה הזאת נספתה במוצאי חנוכת הבית של בית הכנסת. ואז אומר לי האח, שלא תעשו חיבורים לא נכונים, אני מספר לכם מה זה להקדיש תיק של ספר תורה, תבינו. אומר לי האח, הכנסנו, אבא שלי בנה את הבית כנסת והכניס 2 ספרי תורה באותו יום. ספר התורה לעילוי נשמת ההורים, וספר תורה הוא רצה להקדיש לעילוי נשמת מישהו אחר. ואז הוא אומר, הוא שולח אותי, הוא שכח לעשות למעלה בספר תורה את השם. אומר לי, תיכנס להיכל, פתח את הספר התורה הקודם, כי הוא הקדיש כבר 8 ספרי תורה. תראה את השם של אותו פלוני שאני רוצה להקדיש, ונכתוב את זה בכתב יד, נשים שהספר ייכנס עם השם. אומר האח של אטיאס, אני בדרך,
תפס אותי מישהו, היה שם לוגיסטיקה גדולה, היו אלפי אנשים, שכחתי. אנחנו מכניסים את הספר בתהלוכה, ובאותו הלילה, הספר נכנס בלי הקדשה. ובאותו הלילה נספתה המשפחה. הקדוש ברוך הוא השאיר את הספר בלי הקדשה, שיקדישו אותו לעילוי נשמת 8 הנספים. תראו מה זה להקדיש ספר תורה, כיסוי של ספר, שיהיה כתוב בספר התורה שם של מנוח או מנוחה. להבדיל, אמרתי לכם, אל תחברו דברים, אנחנו בשמחה, לא יכנסו פה לדמיונות אנשים. אנחנו את הספר תורה עדיין לא הקדשנו, כולם יהיו בריאים, אל תפחדו, אנשים עם דמיונות. אבל יש אנשים שנפטרו כבר מן העולם, והם מחכים שיעשו. רבותיי, אתם יודעים מה זה לעילוי נשמת? אני אספר לכם. לפני 3 שבועות הייתה אזכרה של הסבתא שלי. היה לי אירוע של הרב ביטון בחדרה, בר מצווה של הנכד שלו, הייתי צריך להיות שם, ועוד איזה חנוכת בית בנתניה, וסבתא שלי גרה בקרקור, אז אמרתי מנחה וערבית, אני אתפלל בקרקור. בבוקר אומר לי אחד הרבנים בישיבה, תראה, אני צריך איזה דבר לעשות בבני ברק. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אבוא איתך. מה עם קרקור, מנחה וערבית, בית כנסת של סבתא? אמרתי, תראה, אני עליתי בבוקר שליח ציבור, ברשות ההורים כמובן. הקדשנו את היום של הלימוד, אז אני לא אתפלל מנחה וערבית. מה, אני חייב להגיע להתפלל מנחה וערבית? מה, אי אפשר בשלט רחוק? כבוד הרב, הלכה, אפשר מרחוק לשלוח? כן. אני בא לצאת מהבית 12:03. מתקשר אליי, אני לא אשכח, 12:03. קודם כל לחיים, אתם לא נראים, לחיים רבותיי, מה קורה פה? הרב מצגר, מה אתה שותה את תפוזים? אתה תמזוג לו קצת ויסקי שם. חיים טובים, ליקר תפוזים, תחליקר. אני בא לצאת מהבית 12:03, מתקשר אליי המזכיר של מורי ורבי הגאון הרב אלבס, דוידוב. אומר לי, פרי, אני אומר לו, כן, מה? הרב ביקש איזה טובה. הרב, אני עפר תחת רגליים שלו, איזה טובה הרב יכול לבקש ממני. אומר לי, תראה, יש לרב כנס גדול. כבר חודש מפרסמים, קרה אסון, אחד הילדים של האברכים שלא נדע נחת מקומה שלישית, והרב לא יכול להגיע. ואז אני אומר לו, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לי, תבין, הרב רוצה שאתה תיסע מקומו. אני אומר לו, איפה הכנס? הוא אומר לי, בקרקור. טוב, בקרקור יש 3 בתי כנסת, פרסים, מרוקאים, תימנים. הוא אומר לי, אצל הפרסים. אני, תאמינו לי, הטלפון כמעט, תגידו, אתה מדבר ברצינות? אמר לי, כן. סבתא שלי אומרת לי, מה אתה חושב? אתה תלך לבני ברק ואני פה צריכה אותך בבית הכנסת? נכנסתי לבית הכנסת, היה קרוב ל-200 איש, אמרתי להם, רבותיי, תעזבו, כולם רצו לחנוק את המארגנים, הבטחתם הרב אלבז, ועכשיו אמרתי, איך אני יוצא מזה? אמרתי, אני אספר להם סיפור, שיעזבו אותי. אמרתי להם את הסיפור הזה, ואז אני זוכר בתור ילד את הסבתא שלי עומדת, וכשמוציאים ספר תורה, איפה הסבתות שלנו שהיו בוכות? אנחנו בקושי מנשקים. עמדתי על הבמה והסתכלתי למקום שעמדה הסבתא, ואמרתי לסבתא, אני לא הייתי בסדר, אני הייתי אמור להגיע, רציתי להתחמק. את בשמיים דאגת להביא אותי לאיפה שאני באמת צריך להיות. תראו מה זה לעשות לעילוי נשמת. הספר עומד, איפה אמור? מה אתה חושב? תפתח אותו קצת, שיראו את ההבלטה שם. מה אתה, באמת, בחיות כפיים לאמור. לא עשיתם לו כפיים, בגלל זה הוא הלך. תפתח את הספר. הנרתיק, ודאי, הנרתיק, תפתח אותו בזהירות, רבנו. למה אתה בסובב? לא צריך לסובב, רק תפתח, שיראו את המקום. לא להרים, תשאיר אותו. וילי, תעזוב לו. הנה, אתם רואים, יש למעלה, אתם רואים את ההקדשה? שמה, מי שרוצה לזכות, הנרתיק, לעילוי נשמת, שזה באמת החיתום הסופי. תעמוד לידו ותחזיק אותו, לא תעזוב את זה רגע אחד. אנחנו מתחילים.
100 פעמים חי, אני לא טוב בחשבון, תגיד לי כמה זה? 1800. 1800. 5. זה עלה 10. תבינו את הפרופורציה. 7. 10. יש עוד? לא תהיה כאלת כפונדקית כתוב, לא, מה לא יכול להיות בחיים? מה זה נמכר ב10? 10. נו רבותיי, זה באמת. איפה הבבלים? התלמוד הבבלי. זה הערב רבותיי, אבל אלי, יש הסכם, תורה. אל תגיד לי פרגולות ותורה. אני עומד פה בשביל תורה, אני לא בשביל פרגולות. אני עומד פה בשביל תורה. כל אלים, אנחנו רבותיי, מחילה. אני לא בוועד, אבל אני מחליט. תורה אנחנו רוצים. תורה אנחנו רוצים. כתוב, זה ספר תורה שנכתב לכבוד משיח צדקנו. אומר אור החיים הקדוש, ואתה תצווה את בני ישראל. מה זה ואתה? אומר אור החיים הקדוש, ואתה, משה רבינו, הגאולה האחרונה תלויה במי? במשה. ואין משה חפץ לגאול עם הבטלני מן התורה. אין. הגאולה תלויה בלימוד התורה. ואתה תצווה ויקחו אליך שמן זית זך כתית. שמן זית, מה מדליקים לשמן? אור התורה. אליהו, אז תזרקו אותי מפה, לא אכפת לי. פה יהיה תורה, פה יהיה כולל, פה ילמדו תורה מהבוקר עד הערב. זה הצבא של הבן איש חי. אז מה זה 10? 11,000 יש לנו פה. לפני שאנחנו ממשיכים, אמר לי אלי, אמר משה רבנו, אני לא יכול, הוא כל זה עשה, 2 מילים. הרב עקנין, מה זה תמיכה? בוודאי, השתבח שמו, מה אתה חושב? אני אגיד לך, אמרתי לרב עקנין, זכרתי לה חסד נעורייך. לפני 14 שנה שהגעתי לפה, הספרייה התורנית הראשונה שנתרמה זה הוא. וכל שנה למשפחות זה הוא. ממש, עזר, הן בממון, הן בין ספרים. אנחנו גם, גם המועצה דתית, ברוך השם, השתבח שמו, רק צריך להגדיל יותר תורה ולהאדיר רבנו, השתבח שמו. היו זמנים, לא היו, יהיו זמנים בעזרת השם. רגע, אלי, עזוב, אלי, למה אתה אומר לי שאני אגיד? מחיאות כפיים לרבי אליהו שאולי. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, פה מצאתי חידוש, אמר לו, מחנינה מספרה אשר כתבת. אל תקרא מחנינה, תקרא מחנינה מספרה אשר כתבת. עד היום אני ידעתי שאני רב רק של כרמל צרפתי, וזה גם ימשיך בעזרת השם. היום אמנם הכתירו אותי גם של רמת שאול, זה סוד, אני הייתי ברמת שאול 20 שנה, בא בהתנדבות כמו רב שכונה, יודע תעלומות. אבל אני מקווה מזכ"ל המועצה נמצא פה, יגדיל את המשכורת, יסדר את העניין בעזרת השם. אבל אני רוצה לומר לכם, כיוון שהכתירו אותי כרב השכונה, אנא מכם, תוסיפו, מכרת כבר? סגרת? אנא רבותיי, אל תאכזבו את הרב שי פרי. תדעו לכם, אני התאהבתי לעדה הקורדית מאז שהרב שי פרי אמר לי שהוא חצי קורדי. אם הוא היה אומר לי שהוא קורדי מלא, אוי, תמנשק לו את הרגליים.
זכתה השכונה שהרב שי פרי לידינו. מניין בנץ החמה, מניין ב7 בבוקר, כולל ערב, שיעורים יום יום. זה מסירות נפש גדולה, שזה היה מיסודות הראשונים. הרב מצגר הזכיר פה את הרב ציון שאול, לא בכדי, סתם להזכיר אותו. אבן היסוד של בית הכנסת של העדה הבבלית זה מסירות נפש. אנשים פה פירקו מסעיות של לבנים, של מלט, של חול בידיים. הייתה הקרבה, הייתה אהבה. באתי לשכונה, הכרתי את הדור הקודם. הייתה תקופה שחשבתי אולי חלילה וחס הדור הקודם נעלם. אני מגלה לאחר כמה שנים, לפני כמה שנים, את הוועד החדש בראשם, אלי שאול, נחשון יואל, אשר עמור, ממשיכים את המסורת, את המסירות נפש, את האהבה. מתוקי וחינגה, סלחו לי אם אני לא הזכרתי. אני רק אומר לכם דבר אחד ששמעתי אז בזמנו מפי מורנו ורבנו, מורי ורבי, הראשון לציון הרב בקשי, הוא כתב את זה בבנייניו. אנחנו מזכירים בראש השנה את העקדה. אברהם אבינו בפועל לא עקד את יצחק בנו, וחז"ל אומרים שכל מה שאנחנו אוכלים בעולם הזה זה רק בזכות העקדה. מה היה בעקדה הזאת? אמר הרב דבר יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. כשאברהם אבינו שלח את ידו לשחוט את בנו, המלאך קורא לו ואומר לו, אל תשלח אותך לנהר, עתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה ולא חסכת את בנך את יחידך. אהבת כבר לא נאמר. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, האהבה הזאת נשארת על המזבח. אתה יכול להוריד את יצחק, אתה יכול להוריד את בנך יחידך, אבל אשר אהבת זה נשאר על המזבח. זכות העקדה שאנחנו מזכירים בראש השנה זה רק האהבה של עם ישראל לבורא עולם, האהבה של אברהם אבינו לבורא עולם. ולכן כשאנחנו נזכרים בערב הזה, כל העדה הבבלית, העדה הכורדית, הייתי בהמון הכנסות ספרי תורה, אני רוצה לומר לכם, אבל הכנסה כזו של ציבור של אהבה, 1,200 שקל לעמוד, זה מגלה את האהבה של הציבור לתורה, זה מגלה הוקרה למייסדים שהשקיעו ומסרו את נפשם על הבניין הזה, ורואים את התוצאות ברוך השם. ועד חדש שמסור, הרב שי פרי שמסור לשכונה, מסור למקום, זכתה השכונה. לכן אנא רבותיי, גלו אהבתכם לתורה, הארגז הזה צריך להימכר במחיר קצת יותר יקר. נרתיק לספר תורה. לזכות המצווה הזו תגן בעדכם בעזרת השם לאורך ימים ושנים, בבריאות והצלחה, שנה טובה וכל טוב. אנחנו מודים לרב בן שושן. אנחנו נמצאים ב11,000 שקלים. יש לנו 15,000 שקל. לשיר משהו? אשורי שירה לכבוד התורה מפזי קרה זכה וברא מפזי קרה. 15,000 שקלים רבותיי, 15,000 שקלים. וואו, השתבח שמו. 15,000 שקלים. פעם ראשונה, פעם שנייה. 15,000 שקלים. איי לה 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 תנאי לי לי תללי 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 לי לי
15,000 שקלים זכה המשפחה היקרה, משפחת בן משה. השם יאיר חייכם, ימיכם, לבכם, וימלא משאלות לבכם לטובה, אמן ואמן. אהבת התורה שלהם זה משהו שלא יתואר ולא ישוער. מה עם המוזיקה רבנו? איפה הזמרים? הנה, בכבוד רבנו, הנה השתבח שמו, שמשמח אתכם, שמשמח אותו. אנחנו נעשה השכבה. הרב, בכבוד, הכתירו את כבודו, מה דעת כבודו, הרב, השכבה, לא. כן, טוב, השכבות. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרע. שקר החן והבל היופי. אישה יראת אדוני תתהלל, תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. המרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס, יחמול, ירחם על נפש והנשמה של המרוחמת, זקנה כשרה, אם הבנים שמחה, שנפטרה בשם טוב מן העולם, מרת צדיקה בת חנה למשפחת בן משה. רוח אדוני תנחנה בגן עדן בכלל הרחמים והסליחות, בכלל כל נפטרה עמו ישראל ונפטרות עמו ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. נפשה צרורה בצרו החיים וזרעה ירש ארץ, אמן ואמן. שמשמח אתכם, שייתן לכם בריאות והצלחה ואריכות ימים. אל ממרום חמל עלייך, שם קץ וסוף לצרותייך. אין לי מרום. טוב, אלי, אני סיימתי תפקידי היום. מה? שרה אתל בת חיה, השם שלנה רפואה שלמה. רבותיי, יש זמן, שליחות ב-12:30 אצלי בישיבה, אז תשבו. אני לא מברך רבנו. מי שיבר לו? אמותינו הקדושות, הוא יברך שמו מנצורת אילנה בת חנה. השם יתמלא עליה ברחמים שלך לרפואה שלמה. רגע, שכחתי משהו, פתח את הבקבוק הזה אליהו. רבותיי, אני שכחתי, מה אני אעשה? אני קצת מתרגש פה. אמרתי רפואה שלמה רבנו, אתה תבשר אותנו רפואה שלמה. חלס. אנחנו שכחנו רבותיי. רבותיי, אני שכחתי, שלא ימעלתי בתפקיד. יש פה כוס כסף שהיא רפואה שלמה לדוד שבת במייסדים, שם שלנו רפואה שלמה. להתחיל להוציא את המנה השנייה רבנו. הוא ואשתו שם מתמלא עליהם ברחמים. הרב זבין. רבותיי, כולם לשמוע את הברכה. זה כוס, איפה המצלמה? צלם קרוב שיראו פה זה. זה כוס הישועות. הכוס הזאת בעזרת השם, מי שיזכה בה ייקח אותה לביתו, וזכות הבן איש חי כל ערב שבת כוס כסף לקידוש. תפנה פה לצלם.
כסף, כסף או ציפוי כסף? אליהו, איפה אתה? כסף, כסף, כסף טהור, ציפוי. כן, אבל היין אמיתי, זה העיקר. כוס ישועות אשא ובשם אדוני אקרא, ענה אדוני הושיענה, ענה אדוני הושיענה. ענה אדוני הצליחנה, ענה אדוני הצליחנה. הצליחנו, צליח דרכנו, צליח לימודנו, צליח בנינו, צליח בנותינו, צליח נשותינו, צליח פרנסתנו, צליח רפואתנו, צליח שלומנו, הצליח חיילינו, צליח כל ישראל אחינו, הצליח כתיבתנו וחתימתנו לחיים טובים ושלום. מי זוכה? 1,000. 1,000, יש לנו 1,000. 2,000. כוס הישועות, להכניס את הכוס הביתה. 2,000. 3. 4. 4,000. 4,000. רבותיי, אנחנו רוצים בן. יש פה יהודים שצריכים לזכות בנים. הבן הוא יזכה לבן. מי נותן לנו בעזרת השם בן? 5,200 הוא לוקח את הכוס. בן. מי זוכה בכוס? 5,200, כוס ישועות, 4 יש לנו. בן. יש בן? יש אנשים שצריכים בת, בת זה כבר כמעט ראה הרבה יותר. כן, בן איש חי. בת זה 10,000, אנחנו לא נסתפק בבן. בן, 4,000 יש לנו. 4,000 פעם ראשונה, זה הכוס של הישועות. 4,000 פעם שנייה, 4,000 זכה. מי שברך לאבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור מנצור ידידי ורעי, אוהב התורה. תדעו לכם, אם לא הייתי אומר שיש תורה, הוא לא היה תורם. אבל בגלל שאמרתי שיש תורה, רבי עמרם מלכה, איפה יש תורה הוא נמצא. רבי עמרם מלכה, איפה שיש תורה הוא נמצא. השם ישמרו ויחיו ויזכה אותו ואת בניו לרפואה שלמה, לאשתו שימי בת דונה, הבנים והבנות והנכדים והנכדות והנינים והנינות, כולם יחזרו בתשובה שלמה. זכות רבנו הבן איש חי תגן באדם. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. קום, ברך גפן, ברוך. אמרנו החלם בורא פרי הגפן. רבותיי, עכשיו בנה שנייה אלי, בסדר? ואחר כך ריקודים ושמחה. 12:30 כולם מוזמנים לישיבה, סליחות. מי שלא עושה בבוקר, כן, כמובן. סליחות ב12:00, אני חייב לעשות קצת. כן. כן, רוצים להוקיר, תודה למייסדים. מי המוקיר? איפה הוא? רבי אשר ורבי יואל, בכבוד. יואל. כל הזמן אומר יואל בן הרב ואחרי הרב משה חיים מזרח יותר טוב מיואל.
דקה. אלי, אנחנו נחלק מזה את המתנות. מה אתה רוצה, אלי? מה אם נקבל? כמה, אלי? איפה הם הרשימה? אלי? אלי, צחקתי עליו. טוב, טוב. אלי, אל תשכח את אבוליהו. אבוליהו. עכשיו? רבי לא אוכל. איפה הוא עולה? מי, הרב פרי? אנחנו רוצים באמת, אחרי הערב הקדוש הזה ומלא הקדושה, רוצים להכיר תודה למייסדים של בית הכנסת היכל חנינה. אנחנו רוצים שתדעו שאנחנו למעשה חוגגים השנה, בימים האלה, 30 שנה לייסוד הנחת אבן הפינה לבית הכנסת היכל חנינה. ואנחנו רוצים בעזרת השם להזמין את המייסדים וגם את הדור שבא לאחר אלה שנפטרו, עליהם השלום. בסדר. רק רגע. אנחנו רוצים להזמין כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. לא עכשיו. דוד שבת, בכבוד. נר של בן ישחי. נר של בן ישחי. זה ונר של בן ישחי. אותי דוד שבת, ימים כלילות, עבד בבית הכנסת. אנשים לא יודעים, נשאר ימים ולילות, שעות רבות, עסק בחשבונות. כן. גלעד, קצת תסבורת בבקשה. צלם, צלם. בוא. תסתכל אליי, שבת. תודה לדוד. רוצים להזמין בעזרת השם את ידידנו היקר עובד מתוקי, בכבוד. תמונה. רוצים להזמין בעזרת השם את אבו אליהו שלמה יצחק, בבקשה. שלמה יצחק, אבו אליהו, בכבוד. רוצים להזמין את בנו של מייסד בית הכנסת, אהובנו יקירנו ציון שאול עליו השלום, שהלכנו לעולמו לפני 2.5 שנים. רוצים להזמין את בנו היקר עובד שאול. נעים סבירות, עובד.
בעזרת השם את ניסים זכאי בעזרת השם, בשם אבא עליו השלום, כדורי זכאי, כדורי ניסים עליו השלום. בכבוד זכאי. דוד תחן פה? אורי יצחקי? לא פה, רוצים להזמין את שלמה חונגה. בת שבע מזי, תבואי לפינה בבקשה. אני מבקש להזמין את עובד שאול לקבל בשם הדוד יצחק הלוי עליו השלום. להעניק בעזרת השם, אחים יקרים, לביתו של מזי, בת שבע מזי, שתדעו לכם שהאדם היקר הזה, אני לא הספקתי להכיר אותו, לא זכיתי להכירו, אבל עשה ימים כלילות בשביל בית הכנסת. רוצים לזכות את המשפחה על כל עמלו. בבא לי פה. זהו? טוב, עכשיו ניתן מתנות. רגע. אני מבקש מכל אלה שקיבלו את המתנות עוד 30 שנה שיבואו לתת לי גם מתנה. רבותיי, אדון חינגה, עוד 30 שנה אתה נותן לי בחזרה את המתנה. בעזרת השם. טוב, אלי, מה עכשיו? למי? לרבנים? רגע. כמה שרים? יש פה מספיק. אלי, יש פה מספיק. אלי, מה זה? תגיד לי אחד. תכיר, אני אקח אחד יותר. שנייה. אנחנו מבקשים להעניק לרבנים היקרים כל אחד מזכרת ממעמד הכנסת ספר התורה פה בגן הקונגרסים. הרב זבין, הרב מצגר, הרב בן שושן, הרב שי פרי, רבי סידני, הרב מלכה.
דוד. בוא מאיר, בוא. עכשיו הקליפ עליו. טוב, בזמן שאתם אוכלים ארוחת ערב מאוחרת, אנחנו מבקשים לומר מספר דברים וגם להראות לכם משהו יפה שערכנו לבית הכנסת. חובה באמת לראות אותו. אפשר קובי, אפשר? כן. טוב, אני רוצה לומר כמה דברים. כולם קיבלו. רגע, אתה רוצה, תזמין אותו, תזמין את אלי. לדבר, תזמין אותו. רבותיי, שקט, שקט. רבותיי, קצת תשומת לב. אני רוצה להזמין את ידידי, אחי, המנוע עם הטנק הכי גדול בעולם, אלי שאול, בבקשה. בשם השם נעשה ונצליח, והשם יברך ורחמיו עלינו ירוויח. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. ערב טוב לרבנים החשובים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו. ערב טוב קהל קדוש ונכבד, ברוכים הבאים לנשף החגיגי של בית הכנסת היכל חנינה, מורשת קהילת בבל. חוגג עד היום 3 ציוני דרך. אנחנו חוגגים היום 30 שנה להנחת אבן הפינה, הילולת הצדיק. הילולת הצדיק המקובל אלוקי חכם יוסף חיים עליו השלום, וכמובן גולת הכותרת את ההמשך הנפלא להכנסת ספר התורה המפואר שנכתב במיוחד על ידי מתפלל בית הכנסת היכל חנינה והקהל הרחב, וזאת ברוב פאר והדר ביום חמישי האחרון. אחים ואחיות יקרים, הרעיון לכתיבת ספר התורה לכבוד המשיח קרם עור וגידים לפני 2 רצינו להודות לשם יתברך על כל הטוב שהוא גומל עם עם ישראל על ידי החשת הגאולה נחשפת בכתיבה של ספר מיוחד ומפואר. האמת היא שזה לא היה קל. גיוס כספים כה רבים מקהל המתפללים ומהקהל הרחב נמשך למעשה 2 ימים. אולם הספר היה מוכן תוך 10 חודשים על ידי הסופר היקר מזכה הרבים רבי סידני ישראל חן, השם ישמעו ויחיו. אשר אמור חברי לוועד בית הכנסת, כששמע על רעיון לכתיבת הספר חשב שנפלתי על הראש. הוא פחד שמא התוכנית לא תצלח ונעמוד אחר כך בפני בעיות ומצבים לא נעימים מול הקהל, שנצטרך להחזיר כספים וכו'. אולם אמרתי לו, אשר אל תדאג, אתה תראה שהשם יתברך יעזור ואנחנו ביחד נעשה ונסיים את הפרויקט. וברוך השם שהגענו ליעד הנחשף של גמר חתימת וכתיבת ספר התורה. התוכנית הייתה שכל מי שתורם סכום מסוים זוכה לברכת השנה במשך כל השנה, כאשר מברכים אותו ואת משפחתו בשבתות ובחגים בפתיחת ההיכל בספר התורה, וכן כל לימוד התורה במשך השנה יהיה להצלחתו ולהצלחת כל משפחתו. וכשי קיבל כל תורם עמוד בספר התורה של המשיח. ברוך השם זכינו למכור את כל העמודים. אחים ואחיות יקרים, דעו לכם שזכינו לראות במהלך 2 שחלפו את עם ישראל היפה שחדור באמונה בשם יתברך ובביאת גואל צדק, כשעשרות רבות של מתפללים ביקשו להצטרף לכתיבת ספר התורה. זה לא היה להם קל להוציא סכום כזה מתקציב המשפחה השנתי, זה לא דבר שבא בכך. אולם לכבודו של בורא עולם ומשיח צדקו ועל מנת לקרב את הגאולה הנכספת הם נרתמו לעניין. היו לנו הרבה ניסים ונפלאות שהראו במהלך 2 שסופרו לנו על ידי חלק מהמשתתפים בכתיבת הספר, כגון השמות שמורים במערכת. זוג, שימו לב מה קרה רבותיי אחים יקרים, זוג ששנים רבות שווה לילדים, זכתה האישה להיפקד בזרע קודש בר קיימא ונולדה להם בת חמודה לפני מספר חודשים. בחור שהוא תלמידי לשעבר ביקש להתחתן ותוך כ4 חודשים הכיר את רעייתו והם נישאו והוא נמצא פה כרגע באולם עם אשתו. אנשים שחיפשו עבודה מסוימת זכו להתקבל לאותה עבודה מה שהם ביקשו. 2 נשים שראה להם תאונת דרכים לא קלה, אוטו שהתהפך
וכן תאונה שבה אותות הלוסט יצאו ללא כל פגע, ברוך השם. אפילו סיפרה לי אחת מהתורמות, מה שאמר פה הרב פרי, שאבי עליו השלום הופיע לה בחלום והודע לה מקרב לב על כתיבת ספר התורה, ועוד ועוד. אחים ואחות יקרים, בסיומו של פרויקט ספר התורה לכבוד משיח צדקנו, אנו מבקשים להודות בראש ובראשונה לאבא שבשמיים, יתברך שמו ויתעלה, על כל החסדים שגמל עמנו, ועל שסייע בידינו לסיים את ספר התורה ולהביאו לידי גמר שכזה, עם אירוע ענק ורב משתתפים באולמי גן הקונגרסים המפוארים. תודה רבה לסופר היקר רבי סידי ישראל חן על כתיבת ספר התורה המפואר וזיכוי הרבים. תודה לרבנים שיעצו, תמכו ועזרו לנו בעניין הספר. תודה לצלם היקר, ידידנו האהוב, קובי בר חיים, שמלווה אותנו שנים רבות, שלא חסך מזמנו ומרצו שעות רבות וארוכות בצילום, בייעוץ ובהכוונה מקצועית. רק שתדעו, עוד בתיאור זה קליפ יפה, שהוא עד 4 בבוקר ישב על הקליפ הזה כדי שנזכה לראות את הקליפ הזה. חזק בור תהיה. תודה לצפריר קורצברג על עיצוב תיק ספר התורה המיוחד והמפואר. תודה ללהקת שלבת ובראשם גלעד פוטולסקי ואלי פישר על השמחה הגדולה. תודה לארז גלילה על עיצוב פרסום והתקליטייה המפוארים. תודה לכל המסייעים באשר הם בכתיבת הספר, ולכם קהל המתפללים של בית הכנסת חלחנינה, וכן הקהל הרחב שהשתתף בכתיבת הספר. אם לא הרצון הרב, התמיכה והסיוע שלכם, לא היינו מגיעים לתוצאה שכזו. אנחנו זה המנוע ואתם זה הדלק. אנחנו זה המנוע ואתם זה הדלק. אתם הכוכבים האמיתיים של הערב הזה. לכם מגיע כל הכבוד וישר כוח חזק. חזקו ואמצו והשם יתברך איתכם. אני רוצה לציין שהיינו רבי סידני ואני עם הצלם קובי והבן של סידני עדייר רפאל שם ישמעו וחייהו אצל האדמו"ר הרב דוד חי אבוחצירא שליט"א מנהריה, שזיכה אותנו בכתיבת האות עין במילה לעיני בעמוד האחרון. הוא אמר לי, שימו לב רבותיי אחים יקרים, הוא אמר לי במילים האלה: אשריכם, אף אחד בעולם לא חשב על זה. כך אמר רבי הצדיק רבי דוד אבוחצירא לגבי נושא של ספר התורה. כך אמר במילים האלה. וכשביקשתי מכבוד הצדיק שלצלם אותו מברך אתכם במעמד זה היום, שתראו את זה בקליפ, הוא אמר לי: תברך אתה את כולם בשמי. אז אני אלי שאול הקטן מבקש לברך אתכם בשם הצדיק. שהשם יתברך שמו ויתעלה, יתמלא עליכם ברחמים, ותן מעליכם ומעל כל משפחותיכם כל מיני גזרות קשות ורעות, ויגזור עליכם גזירות טובות, ושכתבו ותחתמו אתם ובני ביתכם וכל משפחותיכם בכלל עם ישראל לשנה טובה ומתוקה, שנת שפע ברכה והצלחה, שנת פרנסה מוצלחת, חיים ארוכים מאושרים וטובים, ושמשאלות ליבכם יתגשמו לטובה, ושתזכו כל אחד ואחת מכם לראות בביאת משיח צדקנו עוד היום. וכשהוא יבוא וישאל אותנו מה עשיתם כדי להחיש את בואי, אז נוכל כולנו לענות לו בגאון: זכינו לכתוב את ספר התורה המיוחד לכבודך ולקיים הילולה גדולה רק שתבוא מהר. תודה מיוחדת לראש ישיבת החיים לדוד הרב שי פרי שליט"א וכל הישיבה היקרה על השתתפותם בערב זה ורצונם לשמח אותנו בשמחתו של משיח. תזכו שמכם תעלה קרנה של תורה באזורנו חיפה ובכל הצפון, והשם יתברך יזכה כל אחד ואחד מכם להיות תלמיד חכם, ולנשותיכם היקרות הרבה ילדים צדיקים. תודה מיוחדת. אני כבר עושה. יש בחור, דניאל חיים בן עליזה, הוא אחד מהנפגעים בפיגוע בבורגס. זכות הבן איש חי תגן בעדו, והשם ישלח לו רפואה שלמה. תודה מיוחדת רבותיי מגיעה לנערן זמנוביץ' היקר, שבלעדיו אנחנו לא יכולים לתפקד. אי אפשר איתו ואי אפשר בלעדיו. כמו כן אני מבקש להודות בקרב לב לחברי הוועד הפעילים, ידידיי יקרים, שלמה חונגה, עובד מתוקי, יואל נחשון ואשר אמור, על כל פועלם למען בית הכנסת. שהשם יתברך ישלם את משכורתם 1000 מונים, יאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים, ותן להם כוח להגדיל תורה ולהדירה
תוך המשך זיכוי הרבים. יישר כוח גדול ידידיי, ושוב ערב טוב לכולם, ברכה והצלחה לחוגגים, ושמחה גדולה לתוך הלילה להחשת בוא המשיח. אשריכם וטוב לכם, אשריכם וטוב לכם. מה קורה פה? בסיום הזוהר מכובד הרב בן שושן בכבוד. הדאוד הכתיב. הדאוד הכתיב. לא, אף אחד לא סיים. זה הבחורים למדו, לא, גרסו. הבחורים. הרב, לא, אין, זה לא, זה גרסה בעלמה. ויש פה עוד 2 סיומי מסכתות, וגם בסיום הזוהר מכובד הרב בן שושן בכבוד. הדאוד הכתיב. יש הדרן עלך? הדאוד הכתיב, הדאוד הכתיב. אין הדרן עלך? מה? אין הדרן עלך? אין, זוהר. ברשותכם, אני מאוד מודה לרב שי פרי על הכבוד שנתן לי לסיים את הזוהר. האמת שאני אין לי יד וחלק בזוהר בכלל, שמזכה אותי להתחיל בעזרת השם. זכות הסיום, אזכה להתחיל. הדאוד הכתיב, ויהי אחרי כן ויך דוד את פלישתים ויכניעים, ויקח דוד את מתג האמה מיד פלישתים. מהי ואחרי כן? בתר דשתלימו ישראל ועבור ככוונה דלעילה, כדין ויך דוד את פלישתים ויכניעים, דהה עד השתה לה יכילו ישראל למדבר תוקפהון, והי תערו חבריה בהי מתג האמה והוקמוה. אתה הוא אדוני אלוהינו שהקטיר עוד... לא, זה סדר הקטורת בחייך. סיום הזוהר צריך להגיד הדרן עלך, דעתן עלך. אני אמרתי עכשיו לרב זבין, אני חייב לחזור על זה. מה זה דעתן עלך? לאחרונה סיימו את הש"ס כל עם ישראל ואומרים דעתן עלך. אני לפני 7 שנים בערך סיימתי מסכת ברכות לפי החשבון, אמרתי דעתן עלך. אתה אומר דעתן עלך, רק רגע, מתי אני אגמור את הש"ס, מתי אני אחזור למסכת ברכות, מה יישאר ממנה? מה, אני אזכור משהו? לא אזכור כלום. דעתן עלך, יש בזה סוד חשוב. החוכמת אדם בהתחלה אומר, יש דין בגמרא ביבמות, כשאדם, איך שאישה הייתה נשואה לבעל והתגרשה, התאלמנה ושהתה בלי בעל 10 שנים, אחרי 10 שנים אם היא תחליט להתחתן, היא לא תביא ילדים לעולם. המערכת הביולוגית נסגרת. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, הנמילה דלא היה דעתה להינשא. אבל אם היה דעתה להינשא תלד, עינה אפילו אחרי 20 שנה. רבותיי, זה שדעתה להביא ילדים, היא תלד אפילו אחרי 20 שנה. כך כשאנחנו מסיימים, אומר חיי אדם, התולדות גם בתורה. כשאדם דעתו על התורה, הוא יחדש חידושים גם אחרי 20 שנה. יש תוספות בברכות שאומר, אנחנו מברכים בבוקר לעסוק בדברי תורה. שואל תוספות, אומר, מה ההבדל בין מצוות סוכה? אדם נכנס לסוכה, אכל, בירך ברכת המזון, אחרי 15 שעה רוצה לאכול, שיברך לשם בסוכה. שואל תוספות, למה? ברכת התורה בבוקר אתה מברך, ואתה מחליט ללמוד ב10 בלילה, אתה יוצא ידי חובה. ואילו בסוכה גמרת לאכול 15 שעה. אומר, כשאדם גומר לאכול, אין דעתו לאכול עוד. איזה סוד יפה. אבל בתורה דעתו של האדם תמיד על התורה. כשדעתו של האדם תמיד על התורה,
יש איזה המשכיות, המערכת הביולוגית עובדת, המערכת של המוח, המחשבה, הזיכרון, התולדות בחידושים, הכל זה ממשיך. זה הדעתן הלך. אני לא סיימתי את הזוהר. אבל דעתן הלך, השם יעזרני עד דבר כבוד שמו ואת כל הקהל, להתחיל זוהר ולסיים אותו בעזרת השם, וכל הקהל הזה בעזרת השם, שיזכה גם כן כל מי שלומד, שדעתן הלך בעזרת השם, והתורה תהיה דעתה עלן בעזרת השם. אנחנו מודים לרב בן שושן, המסיים של המסכת. מי מסיים מסכת? בכבוד. מי מהבחורים? הרב צחי מועלם, סיום מסכת. אלי, זכית היום. סיום זוהר. שתי סיום. איפה החתן פה? החתן והכלה פה? לה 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 ישמח חתני מקלם. איפה החתן? דבי, איפה החתן? בוא שב איתנו בשולחן. הנה החתן. כפיים כל הבחורים שהגיעו לפה לאזור הזה. הנה החתן שלנו, אליהו שאול. שדי מלא, זה חתן. תאוות ליבו מגן וצינה. כל הבחורים להגיע לפה ויהיה אותו ויהיה אשר. איפה אתה? דללי בלה כל הבחורים לשבת פה. החתן נמצא איתנו. סיום מסכת הרב צחי מועלם, בכבוד. בוא צחי. בסיום מסכת הרב צחי, הלהקה עומדת על מכונה, להקת שלבת. כל הדיסקים שלכם אצלי בבית, כל היום מנגנים, שתדעו. להקת שלבת, אצלי בבית יש כמה חלקים יש לכם? 5 חלקים, לא? אני 5 חלקים יש לי. מחיאות כפיים ללהקה. אתם לא יודעים מי זה להקת שלבת. אחד הטובים בארץ. אנחנו נשמע סיום מסכת מפי הרב מועלם, עוד סיום מסכת, ואז נעשה שמחה לכבוד חתן וכלה. סליחות, ב-12:30 יש לנו זמן. בכבוד. סיום מסכת הרב מועלם. פשוט מרן ראש הישיבה, הרבנים החשובים, קהל הקדוש. נגיד בעזרת השם... סליחה רגע שאני עוצר אותך. אלי שאולי, תפסיק להיות עם הארץ. בוא לבמה, בוא. מחיאות כפיים לאלי שאולי, מכובד אלי שאולי, לשבת ליד החתן. בוא אלי, תעלה למעלה. הרב זבין, מגיע לו לאלי שאולי, לא? הכל הוא הפיק, אלי שאולי. שהיה פה ליד החתן אלי. מחיאות כפיים לאלי שאולי. אנחנו בישיבה יש לנו הרבה הכרת הטוב אליו. כל אירוע של הישיבה הוא בא מארגן את הכל מההתחלה לסוף. בכבוד. ברשות מרן ראש הישיבה, ברשות הרבנים החשובים, הקהל הקדוש, עשינו בעזרת השם לעשות סיום על מסכת סוכה. אז בעזרת השם נגיד את השורות האחרונות בקצרה ונגיד איזה רעיון קצר. אז הגמרא מסיימת במעשה, תנו רבנן, מעשה במרים בת בלגה, שמיר ידתה והלכה וניסית לסרדיות אחד ממלכי יוונים. כשנכנסו יוונים להיכל הייתה מבעטת בסנדלה על גבי המזבח ואמרה לוקוס לוקוס, ביוונית זה זאב, עד מתי אתה מכלה ממונן של ישראל ואין אתה עומד עליהם משעת הדחק. כששמעו חכמים בדבר קבעו את הבעתה וסתמו את חלונה של כל משמרת בלגה, ויש אומרים משמרתו של בלגה שועל לבוא. הם היו משתאים להגיע למשמרת שלהם ומראים שזה בשבילם עול.
ונכנס ישבב אחיו עמו, שזה היה במשמרת הקודמת, הוא נכנס לעבוד במקומו ושימש תחתיו. אף על פי ששכני הרשעים לא נסתכרו, שכני בלגה נסתכרו, שבלגה לעולם חולקת בדרום וישבב אחיו בצפון, בחילוק של לחם הפנים. אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר משמרתו שואל אבו, היינו דכנסינן לכולם משמרת, לכל המשמר, לכן כנסו אותו. אלא למאן דאמר מרים בת בלגה שמרדתם משום ברטה כנסינן לדידה, משום מישהי אחת שיצאה לתרבות רעה כונסים את כל המשמרת. אמר אביי אין כדאמרי אינשי שוטה דינוקה בשוקה או דאבוה או דימה. מה שהתינוק מדבר בשוק זה צריך לבוא או מהאבא או מהאמא, יש לזה שורש, זה לא הילד הקטן סתם אמר איזה משהו, זה בא מהבית. משום אבוה ואמא כנסינן לכולם משמרת, אומרת הגמרא לה אפילו אחים. גם אם תרצה לומר שמשום שהיא שמעה את זה מהאבא והאמא שהשורש שלהם הוא רע, כונסים את כל המשמרת. אמר אביי אוי לרשע אוי לשכנו, טוב לצדיק טוב לשכנו, שנאמר אם הוא צדיק כי טוב כי פרי מעלליהם יאכלו. ככה הגמרא רוצה לסיים בדבר טוב. רצינו להגיד איזה רעיון קצר, ממש נורא קצרה, שהמשנה הראשונה במסכת סוכה היא בעצם, היא מדברת על המידות של המסכת, על איך שסוכה בסיסי. אז המשנה אומרת סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, פסולה. ורבי יהודה מכשיר, ושאינה גבוהה 10 טפחים, ושאין לה 3 דפנות, ושחמתה מרובה מצילתה, פסולה. זה ההכשרים הבסיסיים של הסוכה. אז רצינו להגיד שאולי המסכת הראשונה כיוונו חז"ל לרמוז גם על כמה דברים ויסודות באדם עצמו. לדוגמה, המשנה התחילה סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה פסולה. רצינו אולי לומר שזה בא לרמוז על אדם שקודם כל הגמרא אומרת למה הסוכה פסולה, היא מביאה 3 טעמים. אחד משלושת הטעמים זה שסוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, עין פשוט לא שולטת בה. אז רצינו להגיד, אולי זה רומז על האדם, שהאדם עצמו גם שלא יגבה ליבו, כן, למעלה מ-20 אמה, שאז עין לא שולטת. למה אמרו חז"ל, האדם, הקדוש ברוך הוא ברא לאדם 2 עיניים. עין אחת שיסתכל על גדלות הבורא, ועין אחת שיראה את הפגמים שיש בעצמו ויתקן אותם. אז אדם שהוא גבוה מעל 20 אמה, שככה יש בו מידת הגאווה בצורה קדושה, אז הוא עין לא שולטת בו, עין שאמורה לראות את פגמי עצמו, הוא חושב שהוא מתוקן, שהוא מושלם. לכן אדם כזה הוא פסול והוא צריך לתקן את עצמו. הדין הבא שהמשנה אמרה, ושאינה גבוהה 10 טפחים, פסולה. המשנה, הגמרא לקמן בדף A אומרת שהשכינה מעולם לא ירדה מתחת ל10 טפחים. הגמרא גם מביאה מהטעם שסוכה שמתחת ל10 טפחים פסולה, כי זה דירה סרוחה. אז חשבנו לקשר בין שתי הדברים האלה. אדם שנסע ליבו לחסות תחת כנפי השכינה, להתקרב אל השם, הוא צריך לפתוח איזה פתח. פתחו לי פתח כחודו של מחט ויפתח לכם כפתחו של אולם. אז אדם גם עצמו הוא צריך לעלות מעל 10 טפחים, כי מתחת ל10 טפחים הקדוש ברוך הוא לא יורד. אז אדם צריך לעלות מעל 10 טפחים מהדירה סרוחה, ועל ידי כך הקדוש ברוך הוא, ככה בעצם הוא יפתח את הפתח והקדוש ברוך הוא יפתח לו בגדול. והדין הבא שאין לה 3 דפנות שהיא פסולה, רצינו להגיד אולי 3 דפנות האלה מה זה בא לרמוז, כמו שהתנא במסכת אבות אומר, כל שיש בו 3 דברים הללו מתלמידי אברהם אבינו, ושאין בו 3 דברים הללו מתלמידי בלעם הרשע. מה זה 3 דברים האלה שנותנים לו את הזכות הזאת להיות מתלמידיו של אברהם אבינו? עין טובה, זאת אומרת שמסתפק במה שיש לו ושמח בחלקו, רוח נמוכה, זה ענווה יתרה, ונפש שפלה, כן, שפורש מתאוות העולם ומותרות החיים. אז זה בעצם 3 דפנות האלה שצריכים להיות באדם. ושחמתה מרובה מצילתה, זה הדין האחרון. רצינו להגיד מה זה חמתה, זה בא לרמוז אולי על חמתו של האדם, שחמתו מרובה מצילתו פסולה, שאדם הוא יותר מדי כעסן, כמו שהזוהר הקדוש אומר, שאדם שהוא כועס, מסתלקת בו הנשמה הקדושה, ונכנס בו נשמה ממקור לא טוב, ואז אדם הזה שחמתו מרובה מצילתו, זה פוסל אותו. לכן החז"ל אולי כיוונו בדברים האלה גם לרמוז קצת על עצמנו. השם יזכה אותנו לעבוד על המידות שלנו ונזכה כולנו לעשות רצונו. יישר כוח למסיים, הרב צחי מועלם. מי המסיים הבא? יש לנו עוד מסיים אחד, לא? ששון. איפה? כל ששון וכל שמחה. ששון וזן. איזה מסכת אתה מסיים?
מסכת חגיגה, שתבח שמו. יש כל העניין של ראיית הרגל, כן? כל המעשה מרכבה, ראיית הרגל, אז משיח צדקנו, אז הספר תורה לכבוד משיח צדקנו, בקרוב, אז בכבוד, ששון. ברשות מרן ראש הישיבה, ברשות כל הקהל, חשבתי להגיד איזה רעיון קצר מאמצע המסכת וגם מסוף המסכת כמובן. אז בסוף המסכת אמר איש לקיש, אין אור של גיהנום שולט בפושעי ישראל. קל וחומר מזבח הזהב. מה מזבח הזהב שאין עליו אלא כעובי דינר זהב? כמה שנים אין אור שולטת בו? פושעי ישראל שמלאים מצוות כרימון, לכתיב כפילך הרימון רקתך, אל תקרא רקתך אלא רקינים שבח, על אחת כמה וכמה. אז בעצם כאן ריש לקיש אומר לנו שאפילו לפושעי ישראל יש תקנה, מה מזבח הזהב שיש עליו רק עובי דינר זהב, אף על פי כן כמה שנים שעוברות עליו אין האור שולטת בו. פושעי ישראל שמלאים מצוות כרימון, קל וחומר שאין אור הגיהנום תשלוט בהם. שזה בעצם רק מראה לנו שגם לבן אדם הכי רחוק יש תקנה. הגמרא בדף ה' אומרת על 3 שהקדוש ברוך הוא בוכה עליהם, ועל מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, על מי שאי אפשר לו לעסוק בתורה ועוסק, ועל פרנס המתגאה על הציבור. אמרתי בשלמה הראשון שהשם רוצה בתורה שלו ובכל זאת לא לומד, והשלישי מחמת הגאווה שלו. אבל מה עשה השני שהשם בוכה בגללו? אז יש מפרשים כאן שבפירוש שהקדוש ברוך הוא בוכה מאושר, שאומר מה בני מלא בניסיונות ופיתויים ולכאורה קשה לו לעסוק בתורה, ובכל זאת עושה את המאמץ ואת ההשתדלות. ראוי שיבכה עליו משמחה. ובאמת שעמד את הגמרא הזאת, נזכרתי במרן ראש הישיבה שכל היום עוסק בזיכוי הרבים ובהחזרה בתשובה, ואפילו אחי מקדיש שעות הלימוד שלו כל יום, ואפילו בא למסור שיעור כל יום, שזה רק מראה לבחורים איזה מסירות נפש הרב עושה עלינו. באמת לדעתי כל בחור וכל אדם שנמצא כאן בעולם חייב לראש ישיבה הרבה תודה, כי באמת הראש ישיבה אנשים לא יודעים איזה מסירות הוא עושה למעננו, כמה דאגה, כמה דברים. ואני בטוח שאני אישית טוב, צחי, איפה צחי? בואו, תגידו את הסיום, כל אחד אבל יגיד את המסכת שלו, בכבוד, סיום. הרב זבין, היה דברים כאלה בחיפה פעם. לא חוכמה אצל זה, זה בעלי תשובה. מעתה לחושבנה טבע. ומעתה לחושבנה טבע. שנינו ביחד. אדרן הלך מסכת סוכה, ואדרן עלן דעתן הלך מסכת סוכה, ודעתך עלן לא נתנשם מנך מסכת סוכה, ולא נתנשם מנן, לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתי. אדרן הלך מסכת חגה, ואדרן הלך מסכת סוכה, ודעתך עלן לא נתנשם מנך מסכת חגה, ולא נתנשם מנן, לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתי. אדרן הלך מסכת חגה, ואדרן הלך דעתן הלך מסכת סוכה, ודעתך עלן לא נתנשם מנך מסכת חגה, ולא נתנשם מנן, לא בעל מעדן ולא בעל מעדעתי. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתהיה תורתך אומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. וחנינא בר פפא, רמי בר פפא, רחום בר פפא, חיי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רב פעם בר פפא, חיש בר פפא, סוחה בר פפא, אדר בר פפא, דור בר פפא. והרינה אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ואנחנו כולנו, אנחנו מצאצאנו ותצא עמך בית ישראל, כולנו ידי שמך ולא ידי תורתך לשמה. לא יתחכמני מצוותיך כי לא יהי לי בתמים וחוקיך לא יבוש. לעולם לא אשכח פקודיך כי בא חייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך. אמן אמן אמן. סלע ועד.
מודיעים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, ששמת דרך חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכיבים והם משכיבים, אנו משכיבים לדברי תורה והם משכיבים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, שדמים מהם לחצו יפים ונפתח בך. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי כשם שעזרת נסיים מסרת חגיגה, כאן תעזרי נסיים להתחיל מסכתו ועשרים אחרים ולסיימם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך באהבה, וזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לב ולזרי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרי וזרע זרי עד עולם. תתקיים בי בתלכתך, תנחה אותך, משורבך תשמור עליך, וכיסאותה היא תשכחה, כי יבואי הרבה ימיך ויוסף לך שנות חיים, אור רחמים בימינה ובשמאלה, חושב וכבוד. אדוני זלמותינו, אדוני יברך אבותינו שלום. גדל והתקדש שמי רבה, ועל מה דברה עתיד להתחדדה וליחיה ונתיה ולעסקה יתרון לחיי עלמה ולמבנה קרתה דרושלם ולשכלולה יחלה בגבה ולמעקר פלגתה בלחנה נוחרה מן הרע בלדבה בלחנה בלשמיה להתרה ובהמליך קודשה ברכו במלכותה ויקרב ויצמח פוקנה ויקרב משיחה וחי יכול ויכון וחד לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש נאמרה מן שמאי החיים וצבא ושם וארצה וחיים ושתבר ותפאר ותאמר ותנסה ותדר ותתלי ותלל שמי לקודשה ברכו לאלה מכל ברכתה אשר תשבחמתם נחמתה דאמירן מעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון ועל כל מנדה עסקין באורייתא דירי ותרא ודמת כבסמתה תלון ולכון שלמה מן וחסדה ורחמים ורחמים ורחים ומוזוני וחפי ופוקנה מן קדם אבונים לבישמיה והרב ואמרו אמן. יהיה שמה מן שמאי החיים וסבא וישועה לכם טובים עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שמלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. כולנו לפה, קדימה, לפה, לפה, לפה. היי לה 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 לה, היי לה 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 לה, היי לה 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 לה, היי לה לה. היי והערנו בתורתך ודבק ליבנו. יחי אדוננו מורנו ורבנו הרב שי פרי לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו הרב שי פרי לעולם ועד. והערנו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד דברינו לאהבה וליראה את שמך. שלא נבוש חזק ולא ניכלם ולא ניכשל אליהו שאול זכית ולא נבוש ולהבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. והערנו בתורתך ותחבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. שלא ולא
חביבי מלכם. ישריכם אשריכם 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 תלמידי כפיים, אשריכם אשריכם תלמידי חכמים שדיברו. אשריכם, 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 תלמידי חכמים, שדברי תורה חביבים עליכם ביותר, שדברי תורה חביבים עליכם ביותר. אוי מה אהבתי את תורתך, תורתך כל היום היא שיחתי. אוי מה אהבתי את תורתך, תורתך כל היום היא שיחתי. תלמידי חכמים, דברי תורה חביבים עליכם. אשריכם, תלמידי חכמים, דברי תורה חביבים עליכם. ישראל בתוך השם אדרם ומגינם הוא. ישראל ישראל בתוך השם אדרם ומגינם הוא. ישראל ישראל בתוך השם אדרם ומגינם הוא. ישראל ישראל בתוך השם אדרם ומגינם הוא. אנחנו מאמינים ומאמינים אין לנו מי להישאר, אלא אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים אין לנו מי להישאר, אלא אבינו
בתך אשר אזרח ומגינהו ישראל ישראל בתך אשר אזרח ומגינהו ישראל ישראל בתך אשר אזרח ומגינהו ישראל ישראל בתך אשר איפה החתן? מי החתן פה? וכיצד מרדתי לפני הכלה, כיצד מרדתי לפני הכלה, כיצד מרדתי לפני הכלה, כיצד מרדתי לפני הכלה, וכיצד מרדתי לפני הכלה, כיצד מרדתי לפני הכלה, וכיצד מרדתי לפני הכלה, כיצד מרדתי לפני הכלה.
רבותיי, 7 ברכות, עוד מעט סליחות, עוד 20 דקות סליחות בישיבה, עד שגיע המוניות וזה. כל הבחורים היקרים, החתן היקר, הרב בן שושן, לעבוד. תכין 2 כוסות שטופות. תלפות, תלפות. מחיאות כפיים ללהקת שלהבת. איפה מחיאות כפיים רבותיי? כזה ניגונים לא שמעתם מיום שנולדתם. עוד שמה בהר יהודה בחצות מי אכל לחם? לחם מי אכל לחם? הושיע לחם, ידיים למען, הושיע את עמך, לחם. מה, לא אכלתם לחם 10? מי אכל לחם? אכלת לחם? בוא, תביא את כל הבחורים. ידיים למעלה, למעלה. עוד אחד לחם. הנה עוד לחם, בוא, הנה, יש פה כבר. מי עוד אכל לחם? צלם את מי שאכל לחם, שלא יגיד אחר כך לא אכלתי. עוד פעם, ידיים למעלה, מי אכל לחם? הושיע את עמך וברך את נחלתך וראם. עוד 3 וראם. להקה, מחיאות כפיים ללהקה. אם לא אתם, מה היינו עושים עכשיו? בכבוד, אנחנו עושים 7 ברוכס. גם הסולן אכל לחם? הסולן לא אכל לחם? אכלת לחם, בוא תעשה 7 ברוכס. בוא, אנחנו מכבדים את הסולן לעשות 7 ברוכס. נו, איפה? בכבוד, הסולן, בכבוד, מים אחרונים. מה? יש 10 שאכלו, בוא. הסולן, מים אחרונים, חובה לברוכה. זכינו ברוך השם שהסולן של להקת שלהבת יעשה לנו עזימן. תן לי עוד יין פה, איפה יין? יש יין? אליהו, זכית היום, הכל. 2 סיומי מסכתות, סיום הש"ס, חתן. בכבוד, הסולן יבוא לבמה, בכבוד. לא, הסולנים תמיד, הרב, בכבוד. מה השם של כבודו? איך השם? אפשר לעשת פה או לא? אפשר לעשת. גלעד פוטולסקי, בכבוד, מכובד בזימן ו7 ברוכס, בכבוד, מים אחרונים. פנים, איזה פנים, משתבח שמו, איזה פנים. משתבח שמו, לחם הפנים זה. בכבוד, נו. ברוכס, יש חוסן. החוסן. נו, גלעד פוטולסקי. מה? יש מישהו שאין לו בעיה עם הנוסח? מי עשה 7 ברכות? אין לי בעיה. עשיתם לחם? מה? המוציא, עשיתם? מי נתן ידיים? איפה הבחורים? נו? טוב, בוא, לירן, בוא תעשה זימן. זימן. עוד יין, בירה לא. אדם שאתה בירה? כן, רביעית, כן, נכון, כי זה... 2 בקבוקים.
עוד יין אחד, עוד יין אחד. איפה הוא עמנואל? עמנואל הוא עולמי איזה הקונגרסים. רבי שושן, מה שכבודו יגיד, ותר, אני אוותר לכם. אני ביקשתי ממנו לשב על הסליחות, אבל רוצה שאני אוותר, אין בעיה. איפה יין? מה עם הצלמים? בסדר? עומדים? יופי. יין, יש פה יין? הנה כוס נקייה לרבי שושן. כן, אבל צריך 2 כוסות, לא? טוב, תתחיל סימון, אחר כך נעשה. בכבוד. לירן, בכבוד. זה אשכנזים צריך. אבלן ונברך למלכה הילה קדישה ברשות מלכה הילה קדישה ברשות החתן ברשות כבוד הרב ברשות כהנים נברך אלוהינו שאכלנו משלו שהשמחה במעונו שאכלנו משלו ברוך אלוהינו שהשמחה במעונו ובטובו גדולות ברית חיינו. האל עזנו אותנו ואת העולם כולו בטובו וכן בחסד רווח וברחמים רבים ניתן לכם לכל בשר כי לעולם חסדו וטובה גדול תמיד לא חסרנו ולחסרנו זאת תמיד לעולם ועד כי הוא אל עזנו מפרנס לכל ושולחן ארוך לכל מתקין מחם מזון לכל בירותיו אשר ברא ברחמיו ורב חסדיו כאמור פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני, אזן את הכל, נודה לך אדוני אלוהינו על שהנחלת לבתינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ברית ותורה חיים ומזון על שהוצאתנו מארץ מצרים ופדיתנו מבית עבדים, ועל ברית אשר חתמת בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו ועל חוקי רצונך שהודעתנו ועל החיים שכל נתנו מזון שתעזרנו לפרנס אותנו, על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך וברכים שמך כאמור ברכת ושבעת ובירכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים ערך ועל יצא משכן כבודך ועל מזבחך ועל מעונך ועל דברך ועל הבית הגדול והקודש שנקרא שמך עליו אבינו ראינו זוננו פרנסנו כלכלנו ארוויחנו ארוויחנו מרע מכל צרותינו ונעל תצריכנו אדוני אלוהינו לידי מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם אלא לידך מלאה והרחבה שירה ובטוחה יהי רצון שלנו לבש בעולם הזה ולא ניכלם לעולם הבא ומלכות בית דוד משכח תחזירנה למקומה במהרה בימינו ותבנה ירושלים ירח במהרה בימינו ברוך אתה אדוני בונה ירושלים אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לעד אל אבינו מכנו אדירנו בוראנו גואלנו קודשנו קדוש יעקב ראינו רואה ישראל המלך הטוב אמיתי ולכל שבכל יום ויום הוא היטיב לנו מיטיב לנו היטיב לנו גמל לנו גומלנו גמלנו לעדכם והחסד והרחמים והערב הזל וכל טוב הרחמנו ישתבח על כיסא כבודו הרחמנו ישתבח בשמיים והארץ הרחמנו ישתבח בנו דור דורים הרחמנו קרן המוירים הרחמנו יתפאר בנו יצר נצחים הרחמנו יפרנסנו בכבוד ולא ביזוי ביתר ולא ביסור בנחת ולא בצער הרחמנו ייתן שלום בינינו הרחמנו ישלח ברכה רווחה הצלחה בכל מעשה ידינו הרחמנו יצליח את דרכנו הרחמנו ישבור עול גלות מרם על צווארנו הרחמנו הוא יולכן מרק ומיות לארצנו הרחמנו ירפאנו רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף הרחמנו יפתח לנו תודו הרחבה הרחמנו יברך כל אחד ואחד ממנו בשמו הגדול כמו שתברכו אבותינו אברהם יצחק ויעקב בכל מכל כל כן יברך אותנו יחד ברכה שלמה וכן יהי רצון ונאמר אמן. הרחמן יפרסם לסוכת שלמה הרחמן יברך את החתן והכלה בבנים זכרים לעבודתו יתברך הרחמן יברך את כל המסורים השולחן הזה וייתן לקדוש ברוך הוא משאלות ליבנו לטובה הרחמן יחנב זקן וקרבנו את המשיח לבינם בית המקדש ולחיי העולם הבא מגדיל לשעות מלכו ועושה חסד למשיכו לדוד ולזרוע עדו למכפרים רשע ורב ודורשי אדוני לא יחסר כל טוב נער הייתי גם זקן תבהר לא הייתי צדיק נעזר וזרעו מבקש לכם כל היום מכוננו וזרעו לברכה מה שאכלנו לסבוע ומה ששתנו לרפואה מה שאותנו לברכה כדכתיב ויתן לפניהם ואוכלו יביאו תראו כדבר אדוני ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ ברכו הגבר שיפתח באדוני והיה אדוני יפתחו אדוני וזלמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.
כמרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה ורדבה אהבה ואחבר שלום ורעות מהרה. אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מחופתם ונערים משתי נגינתם. ברוך אתה ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. רבותיי, לשבת. יש לנו פה הכנסת ספר תורה, יש לנו פה חתן, יש לנו פה שתי סיומי מסכתות וסיום הזוהר. אנחנו רוצים שכל הזכות הזאת, אנחנו ממנים את כולכם לבית דין. אתם כולכם עכשיו בית דין. אליהו תקום על הרגליים. אליהו תקום על הרגליים. הבחורים האלה אנחנו ממנים אותם עכשיו לבית דין. והדיינים עומדים, והרב בשושן יגיד מה שיגיד. לא, אתה תשב, אנחנו נשב, אנחנו דיינים. אליהו תעמוד. בזכות היום הקדוש הזה, בזכות כל המצוות, בזכות השמחה הזאת, אנחנו בית דין של מטה, בעזרת השם, כולכם דיינים עכשיו. 10 דיינים. אנחנו בעזרת השם רוצים ומבקשים מבורא עולם, בזכות המצוות והקדושה והטהרה והסיומי מסכתות והסיומי הזוהר והכנסת ספר התורה ושמחת חתן וכלה, כל המצוות האלה יעמדו לרבי אליהו שאול ויוסף אשתו, ובדין של מטה מבקשים שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותם השנה בזרעה חיה וקיימה, בן זכר לעבודתו יתברך, בן זכר לעבודתו יתברך, בן זכר לעבודתו יתברך. וכשם שהסכימו בדין של מטה, כך יסכימו בדין של מעלה, ונזכה את השמחה הבאה לעשות פה באולם. יהי שלום בחילנו ויהי שלום בחילנו ושלווה וישראל בסימן טוב בן בה אלישע ויוספה השתה בעגלה וזמן קריב, בזכות רבנו יוסף חיים הבן איש חי, שיעמוד ערב ההילולה שלו בשמיים, יבקש עליכם רחמים, יהפך את הדין לרחמים, ויבטל את כל המקטרגים ואת כל המסכים ואת כל המניעות בין בגלגולים אלו בין בגלגולים שקודמו. ואם יש מישהו שמעכב, או איזה נשמה שהתעברה, או איזה נשמה שנכנסה, או איזה עיכוב, או איזה חס ושלום, איזה דיבוק שנכנס באיש או באישה, בעזרת השם יתבטל וייצא, וגם אם לא יצא, שלא יעכב, כיוון שצריך לקרב הגאולה, והגאולה תלויה בילודה. אז הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, אם יש איזה חס ושלום איזה עיבור בנשמה, או איזה חס ושלום איזה דיבוק שנכנס, או איזה נשמה שנכנסה בתוך הנשמה,
היא לא תעכב וגם לא תזיק, אם יהיה עיבור לא תזיק, שיצא בריא וקיים בעזרת השם. השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אתם מאמינים שבית דין של מטה יש לו כוח לגזור? מאמינים או לא מאמינים? אז כשם שגזרו בדין של מטה, כך בעזרת השם יגזרו בדין של מעלה, ובעזרת השם יזכה למועד הזה בשנה הבאה בן לאלי שאול ואשתו יוספה, בעזרת השם, אמן כן יהיה. אמן. אליהו בן שרה בעזרת השם. שרה, אם שרה נפקדה בגיל 120, בוודאי הקדוש ברוך הוא יעבור הכל. אליהו, מה שעשית יעמוד לך בעזרת השם, ותזכה. השתה בעגלה בזמן קריב, בעזרת השם. עוד 20 דקות מתחילים סליחות בישיבה, להזמין את המוניות, להתחיל להתקפל באחורים קדימה. נו, בן אדם מה לך נרדם, לא להידרדם, יאללה.